ברוכס דף תזיין, אומרת המשנה, הומונים. הומונים זה פועלים שעוסקים במלאכה, למשל בעל הבית שכר אותם ללקט פירות מהעץ. והגיע זמן קריאת שמע, קוירים בראש או אילון ובראש הנדבך. אם הם נמצאים בראש האילן או בראש הנדבך, נדבך זה שורה של אבנים, אם הם בונים איזה קיר, לא יורדים למטה. איפה שהם עוצרים וקוראים קריאת שמע. מה שאינון רשאים לעשות כאים בתפילו, אחר כך כשמגיע זמן תפילה הם לא רשאים להתפלל בראש האילן או בראש הנדבוך. אלא מה? אנחנו נראה שיש לפעמים שמותר להם לרדת להתפלל 18, ולפעמים יכולים להתפלל מעין 18. כבר נראה. חתן פוטו מקריאת שמע ליל או ראשונו ועד מוצאי שבת אם לא יוסו מייס. יש לנו הלכה שכל בסולו נותנים לה ארבע לילויס, שאפילו שהיא רואה דם אנחנו תולים שזה דם בסולי. כל בסולו, לא כל בסולו, בסולו כזאת שעוד לא ראתה אף פעם דם, אדם מתחתן עם נערה שעוד לא ראה אף פעם דם, אז נותנים לארבע לילויס. עכשיו, החתן הזה שמתחתן עם אישה, כל עוד שהוא לא עשה מייסה, את המייסה מצווה, אז הוא תרוד. אולי היא תהיה בסולו, אולי היא לא תהיה בסולו, אם הוא יודע לעשות, לא ידע. אז כיוון שהוא תור, הוא תרד את המצווה, זה גם גדר שלא יסיק במצווה והוא פתור. כמו שראינו בגמרא בדף י' א', ונראה גם בגמרא אצלנו. אז זה הפירוש, חוסן פוטו מקריאת שמע לילה או ראשון ועד מוצאי שבת אם לא עושה מייסה. אבל ברגע שהוא עשה את המצווה אז גמרנו, כבר לא תור. ומייסה ברמו גמליאל שנוסו אישו וקורו לילה או ראשון. אמרו לו תלמידיו, לימדתנו רבינו שחוסן פוטו מקריאת שמע. אמר לו, מיני שומע לכם לבטל אימני מלכות שמיים אפילו שור רחס. אומר תוסות, זה לא שמביאים מייסה ליסטוי, אלא יש פה חידוש, שאם הוא גדול והוא בוטח בעצמו שיכול להתכוון, הוא בן אדם כזה שראוי לתהילת השם, אז מותר לו לקרוא. תונו רבונון, האומונים קוירים בראש אילון ובראש הנדבוך. ומתפללים, זה אסור להם להתפלל בראש סתם אילן ובראש הנדבך. אבל בראש הזית ובראש התאינה הם יכולים להתפלל. למה? מה מיוחד בזית ותאינו? אומר רשי, ענפיהם מרובים ויכולים לעמוד שם שלא בדוחק ואין שם פחד ליפול, לכן יש שם איש שוב הדעת להתפלל. ושאר כל האילנות יורדים למטה ומספללים. הפועלים צריכים לרדת ולהתפלל למטה. הוא בעל הבית, שהוא אדון בעצמו, בין כך ובין כך יורד למטה ומתפלל. מה זה בין כך ובין כך? בין אם זה עץ תאנה, בין אם זה עץ רגיל, צריך לרדת. לפי שאין דעתו אם יושבס או לא. זה לא נפל, למרות שאמרנו שלפועלים אפשר להתפלל בראש הזית ובראש התאנה, אבל עדיין זה לא מספיק יישוב הדעת, ובעל הבית, שהוא זה לא, הוא לא מוכריע במלוך או לאף אחד, ירד למטה והתפלל. ותוסת מאיר, שלחורה יש בכלל איסור לעמוד במקום גבוה ולהתפלל, אומר תוספות, זה רק עושה מיירה על גבי כיסא או ספסל. אבל באילן שעולה לשם, זה כמו קומה שנייה, זה כמו עלייה ששם ודאי אפשר להתפלל. טוב, רומי לירב מורי ברודה בסרוכת. היה המוירו שקראו לו מורי, סליחה, ברודבס שמואל. הוא היה הבן של הבת של שמואל. הבת של שמואל קראו לה רחל, הוא היה בן ביתו. עכשיו, למה לא מייחסים אותו על שם אביו? למה לא אומרים ברייד איסק? למה אומרים ברייד בס שמואל? אז רש"י מביא כאן שהמורי הזה, הוא נולד מביתו של שמואל, שהיא נשבטה בשבי, ובא עליה השבי. והתאברה שלא יבגדו שו. אם כן, מורי הזה לא מתייחס אחרי אביו הגוי, אלא אחרי אמו, הישראלית, היהודיה.
אז לכן הוא נקרא מורי ברודה בס שמואל. אחר כך אותו שבת התגייר, ושמו היה איסור גיורה. אז מספר את הגמרא, רומי לי רב מורי ברודה בס שמואל לרובה. הוא שאל את רובה קושייה. נען, הו מוני קוירים בראש האילון ובראש הנדבוך, כך למדנו במשנתנו. איך אפשר לקרוא למעלה? על מלוי בו יכוונה. הפסוק הזה שקריאת שמה לא צריך כוונה. ורומינו, הקוירס שמה צורך שיחב אינס ליבוי, שנאמר שמה ישראל. ולהלן הוא אמר הסקט הוא שמה ישראל. אז מה אתה לומד משמה שמה? מה להלן בהסקט? כוונה לשמוע בלב. אף כאן בהסקט שצריכים כוונה. אז איך אפשר לקרוא בראש אילון או בראש הנדבוך? כך שאל מורי את רובה. השתיק. רובה לא ענה. אומר לי, אז אמר לו רובה למורי, מי דשמיע לך באור? האם שמעת בעניין הזה משהו? אומר לי, הוכי אומר רב שישס, והוא שבטלים ממלאכתם וקוירים. זה לא שהם נמצאים בראש האילן, ממשיכים לעבוד ותוך כדי קוראים קריאת שמע. הם עוצרים את העבודה וקוראים. נכון, הם לא צריכים לרדת, הם יכולים לקרוא את זה למעלה. אבל צריכים לעצור מעבודה ולכוון. אומרת המראה ואותן יהיה ביסילל אומרים הסויסקים ממלאכתון וקוירים. לאי בדף י' ביסילל אומרים כל בן אדם יכול לקרוא קריאת שמע בין בהטייה, בין בעמידה, בין בהליכה ואפילו עוסק במלאכתו. אומרת הגמרא, אמר לו רובה, לא יקש יהיה, או בפרק ראשון או בפרק שני. פרק ראשון שצריך כוונה, אז הוא לא יכול לעסוק במלאכתו, הוא צריך להפסיק מהמלאכה. אבל פרק שני שלא צריך כוונה, יכול להמשיך במלאכה תוך כדי קריאת שמע. מדגיש כאן תוספות, שפרק ראשון שכתוב כאן זה לאו דווקא. כי הרי רובה בדף י' ג' עמוד בייס לאיל אמר, שפסוק ראשון בלבד בו היא כוונה. לא כל הפרק ראשון, וכך נפסק. אז למה פה רובה אומר, פרק ראשון. כך אומר התוספות. אבל הריף כאן, לא נוח לו בתירוץ הזה, והוא לומד מכאן דבר מחודש. שאפילו שכל הפרק הראשון לא יבוא יכוונה, רק הפסוק הראשון, אבל למדנו לעיל ששני הפסוקים הראשונים על עד ל, על עד על לבובכו צריך לעמוד. צריך לעמוד בהם. אז אם כן לומד הריף שלפי רובה, אפילו שרק פסוק ראשון בו יכוונה, אבל כל הפרק הראשון צריך עמיד. תנו רבון. הפויילים שאוי אויסים מלוכו אצל בעל הבייס. קוירים קרישמה. מבורכים לפונה ולאחריו. קריאת שמע זה דאורייתא. ואיכלים פתאום. ומברכים לפונה ולאחריו. ומתפללים תפילה של 18. כן? אז למה הסדר הזה? הרי ודאי שלא אוכלים לפני התפילה. התנא הסמיך את קריאת שמע לברכת המזון, כמו ששניהם דאורייתא. אבל באמת סדר הדברים, קודם מתפללים ואחר כך אוכלים. אבל אין יורדים לפני התיבו, שליח ציבור, ואין עושים כפיהם. זה כבר יותר מדי זמן על חשבון בעל הבית. שואלת הגמרא, איך אמרת כאן בברייתא? מתפללים תפילת 18, ואותן יהיה בברייסי אחרת, שהם יכולים רק להתפלל מעין 18. מה זה מעין 18? אומר רש"י, מברכים שלוש ברכות ראשונות כרגיל, שלוש ברכות אחרונות כרגיל, וכל ה-12 ברכות שבאמצע עושים את זה בברכה אחת, ברכת אבינו, שמזכירים בה בתמצות כל הברכות. אז סתירה, או מהרב שישס לא יקש, או רבון גמליאל, או רבי יהושע. מה, מה? אז לכמו מדף חופרס, נחלקו רבי גמליאל ורבי יהושע בסתם אדם. כל אדם שבא להתפלל, רבי גמליאל אומר, צריך להתפלל 18 שלם. רבי יהושע אומר, יכול להתפלל מעין 18. אז אומר רב שישס, מה שכאן כתוב שהפועלים מתפללים מעין 18, זה רבי יהושע. שואלת המראה, היא רבי יהושע? מה, היא הרי פויאלים? אפילו כל עוד אמנם, זה לא חידוש בפויאלים. אומר תוספות, ואם תרצה לומר שהחידוש הוא שפועלים חייבים להתפלל בקיצור, אבל כל אדם, אם הוא רוצה להתפלל רגיל, יכול להתפלל רגיל, אומר תוספות, זה לא חידוש. פשיטה שאם כל אדם יכול להתפלל בקיצור, אז הפועל שהוא משועבד לבעל הבית, ודאי שהוא חייב להתפלל בקצורו.
אלא אומרת המראידי וידי רבו גמליאל שבדרך כלל אדם רגיל מתפלל 18 שלם ופועל מתפלל מעין 18. היי הברייתא הראשונה אומרת הגמרא יסוד ולא יקשי כאן באויסים בסחורון, כאן באויסים בסעודוסון. פעם בזמנם היה פועלים כאלה שכל כך עניות איתם, היו עובדים רק למען לקבל סעודה, אפילו כסף הם לא קיבלו. פועל כזה שמקבל רק סעודתו, הוא יכול קצת יותר להרשות לעצמו, יכול להתפלל 18 שלם, יכול לברך ברכת המויצי לפני התפילה, לפני האכילה. אבל פועל כזה שהוא גם מקבל כסף מבעל הבית, הוא חייב להתפלל רק מעין 18. ואותניה, נביא ברייסה, שבאמת רואים שיש חילוק בין אויסים בסחורון לאויסים בסעודוסון. כתוב ככה, הפועלים שאויסים מלוכו אצל בעל הבית, קוראים קריאת שמעו מתפללים, ואויכלים פתאום, ואין מברכים לפניה. למה? כי ברכת המויצי זה ברכה דרבונו, אבל מברכים לאחריה ברכת המזון שהיא דאורייתא, אבל גם כן בשינוי מברכים לאחריה שתיים. ברכת המזון דאורייתא, אז שלושת הברכות הראשונות הן דאורייתא, הזן, הארץ ובואי לירושלים, התוהי והמתי זה כבר דרבונו. אז הוא מברך את רק שתיים. קיצה ברוך הראשונו כתיקונו ברכת הזן, שניו פותח בברכת הארץ וכוללים בואי לירושלים בברכת הארץ. אז אם כן, רואים פה יותר קצר מאשר מה שאמרנו מקודם. מקודם אמרנו שמברך לפני ואחרי. מוסיפה הברייתא, באמת דבורים אמורים בו עושים בסחורום, שמקבלים גם משכורת בסוף היום. או, לכן הם משועבדים יותר. אבל לא עושים בסעודוסון. או, שהיה בעל הבית מסביב מהם, אפילו פעלים שמקבלים שכר, שבעל הבית אוכל איתם ביחד, משמע שהוא לא מקפיד, מברכים כתיקונו, גם לפני וגם ברכת המזון כרגיל. טוב, חתן פוטו מקריאת שמע. תנו רבנן, הגמרא כאן חוזרת על מה שכבר הבאנו לעיל בדף י' א', בשבתכו בביתך פרט לעוסק במצווה. כבר נראה איך זה משמע. עכשיו לא רק עוסק במצווה אלא הוא בלכתך בדרך פרט לחתן. בהמשך הגמרא יתברר למה החתן זה חידוש יותר גדול מסתם עוסק במצווה. מכאן אמרו, הכונס את הבסולו פוטו ותלמונו חי. הגמרא מתחילה לברר, מה היא משמע? איך אתה רואה מהפסוקים שבשבתכו בביתך או בלכתך בדרך למעט עוסק במצווה? אומר רב פופה כי דרך, כמו דרך. מה דרך? רשות. הפך אינה מרשות, דווקא מי שעוסק בעניין של רשות הוא חייב לקרוא קריאת שמע. מי שעוסק בדרך של מצווה פטור. אומרת אמרה, מי אמר לך? מי לא יסכין את דקוזי לדבר מצווה ואפילו אוכל אמר החמון אל יקרה? אז מי איפה אתה יודע שעוסק במצווה פטור? אומרת אמרה, אם כאילו מקרוא בלכס. מהי בלכתכו? מה זה התוספת שלך? שמע מינו, בלכס דידוך ולמחייב. אבל אם זה לכס של מצווה, פטירס. אותו דבר בשבתכו, בשבס שלך אתה חייב, אבל בשבס של מצווה אתה פטור. יוכי, אם זה בגלל שהוא עוסק במצווה, מה יראה הכהנס עשה בסולו, אפילו כהנס עשה המון עונמי יהיה פטור. אומרת המראה, לא, זה לא בגלל שהוא עוסק במצווה, ושהוא תורות. אוכי, תוריד. כהנס עשה בסולו הוא תריד, והוא תרוד בבילס מצווה. ואוכל אלמונו לא יתוריד. אין שום ספק שהוא נמצא איתה בסולו או לא בסולו. ואתה אומר, רגע, אז מה הבעיה? זה התירדה? אם משום תירדה אפילו טבע ספינתו בים נמי? שהוא מאוד מאוד מצטער, יש לו תירדה? אלומו מרבה בבר זבדה אומריו, אבל חייב בכל המצוות אמורות בתורה. חייב בקריאת שמע אפילו שהוא תרוד. חוץ מן התפילי, שהרי נאמר בו עם פאר, שנאמר פאיך וחבוי שולך. והדבל ביום הראשון זה נקרא שהוא מפולש באפר ולא מתאים ביום כזה ללבוש תפילי, לכן רק ביום הראשון לא לובש תפילי. אבל שם מצוות הוא חייב. אמרי אוסום תירדה דרשוס, תירדה של ענייני העולם הזה סתם עניינים לא של מצווה, הוא מחויב לפנות את ליבו, כן, ולכוון. אבל
אוכת, תירדה דה מצווה. אז עכשיו יש ממילא מובן, למה צריכים שני פסוקים? הפסוק הראשון מלמד שהוא עוסק במצווה פתור. הפסוק השני מחדש, אפילו שהוא לא עוסק בפועל במצווה, אלא הוא תרוד מזה שהוא צריך לעשות מצווה, גם כן זה פותר אותו מן המצוות. אומרת המשנה, רוחץ, ממשיכים לספר, כיוון שהבאנו את המייסה ברם גמליאל, שהתנהג בצורה מיוחדת, לא כמו מה שהוא לימד, אז מביאים עוד מייסה כזה. רוחץ לילה ראשון שמתה אשתו, אשתו מתה באותו יום ובאותו יום קברו אותה. אחר כך מוצאי אותו יום בלילה הוא התרחץ. אמרו לו תמיד אבל אם הנתון רבינו שאובל אסור לרחוץ, אמר להם איני כשאר כל בני אדם, איסטניס אוני. אומר רש"י איסטניס זה אדם מעונג ומפונק. ואז מה? אז מסביר תוספות, אם הוא לא התרחץ זה צער. הדין שאבל לא רוחץ זה לא בגלל שהוא חייב להצטער, אלא זה בגלל שאסור לו להתענג בתענוגים. אז סתם אדם כשהוא מתרחץ זה תיינו, אבל אדם שהוא איסטניס אם הוא לא מתרחץ זה לא רק שהוא לא מתענג, אלא יש לו ממש צער. צער זה לא חובה להצטער. והגמרא תסביר כי מדובר באבלוס שהוא לא כבר רואים את זה, זה אבלוס דה רבונו. עוד סיפור הגמרא מספרת, כשמייס טובי עבדו שרבו גמליה קיבל עליו תנחומים, אמרו לו תלמידיו למענתונו רבינו שאין מקבלים תנחומים מה לא עבודים, אומר לו אין טובי עבדי כשאר כל עבודים, כשר היה ולכן הוא מקבל עליו תנחומים. חוסון, אם רוצה לקרות קריאת שמע לילה הראשון אפילו שפתרנו אותו קורא. רבון שמעון בגמליאל אומר, לא כל הרוצה ליטול את השם ייטול. לא כל אחד שמרגיש שהוא אדם חשוב שיכול לבוא, והוא רש"י לכמו מדף הבא אומר שלא, שהוא לא הוחזק חכם וחסיד לרבים, אם הוא בא ואומר אני בכל אופן אכוון, אין זה אלא גאווה. אומרת הגמרא, מה הייתה מדי רמון גמליאל? למה הוא רחץ בלילה הראשון? הרי לכו ראוינן זה דור רייסה, וביום הראשון שאשתו נפטרה הוא ראוינן. אומרת הגמרא, קוסובה רנינוס לילה דרבון. מה הפירוש? מדין טוירו אנחנו יודעים שיש דין של ראוינן. מה זה ראוינן? ביום הראשון של מיטת המת. מי אמר יום אחד? דכסי ואחריסו כיום, יום אחד לפחות. בגימורה בזבוך אם הובא מחלויקס, האם הלילה שאחרי היום זה עדיין בכלל היום האחד והלילה הזה זה נקרא ראוינן מדאורייסי או לא? אז רבון גמליאל סובר הנינוס לילה זה כבר דרבון, זה כבר כמו כל שאר ימי האבלוס, אז לכן הוא יכל היה לרחוץ כיוון שזה רק איסור דרבון. ומוקוי מיסטניס לגוזרו בי רבון, וכשמייסטוב יעבדו וכולי תונו רבון, עבדים ושפחות אין עומדים עליהם בשורה, שמנחמים אחרי הקבר עומדים בשורה והאבל עובר ביניהם ומנחמים אותו, ואין אומרים עליהם ברכת אבלים כמו שמפורש בגימורא בכסובס דף חס איזה ברכה ותנחומי אבלים. מספרת הגמרא מייסה ומתה שפחתו של רבי אליעזר, נכנסו תלמידיו לנחמו, כיוון שראה אותם עלה על העלייה, רצה לרמוז להם שלא מנחמים ועלו אחריו. נכנס לאנפילון, זה איזה מין חדר קטן שלפני הטרקלין, נכנסו אחריו. נכנס לטרקלין, נכנסו אחריו. אמר להם, כי מדו מעני, אני חשבתי בהתחלה שאתם נכווים בפושרים, שאתם מבינים רמז. עכשיו, אי אתם נכווים אפילו בחמי חמים, ברמז הווה אתם לא מבינים. לא כך שניתי לכם. עבדים ושפחות, אין עומדים עליהם בשורה, ואין אומרים עליהם ברכת אבלים, ולא תנחומי אבלים. אלא מה אומרים עליהם? כשם שאומרים לו לאדם על שורו ועל חמרו שמתו. המקום ימל ללכו חסרו ילכו, כך אומרים לו על עבדי ועל שפחו סוי, המקום ימל ללכו חסרו ילכו. תני אידך, עבדים ושפחות אין מספידים אותם. רב יסי אומר, אם עבד כשר הוא, אומרים עליו הוי, אשתו ונאמן ונהנה מהגיעו. אמרו לו, כזה שלח גדול? אמרו לו, אם כן, מה הנחת על הכשרים? מה יש הפכות הכשרים? עכשיו תוזות כאן בסוף העמוד, התוזות האחרון אומר, למה אין עומדים עליהם בשורה? דיל מעט אל עשו כאלה יוחסון, אולי אנשים יחשבו, כזה אדם חשוב, עשו שורה שלמה אחרי שהוא נפטר וכולי, סימן שהוא היה יחסן? אז הבנים שלו יבואו והתחתנו בכל, לכן לא עומדים עליהם בשורה. תונו רבונו, אין קורין אבות אלא לשלושה.
רק לאברהם, יצחק ויעקב, אבל השבטים לא נקראים אבות. ואין קוראים אמהות, אלא לארבע, כנראה למעט את השפחות. אבות מי טיימה. למה לא קוראים לשבחות, לשבטים אבות? אילי ממשום דולו ידין אלי מרובן כועסין אלי משימון כועתינן, אנחנו לא יודעים, אנחנו נכדים של רובן או של שימון. איך אימהות נאמה לא ידין אלי מרחל כועתינן, אם אליה כועתינן? אין הסיבה אחרת. עד אורך השיבה, שלושת האבות נחשבים אבות. תפי, השבטים, לא חשיב, הם כבר לא נחשבים אבות. תן יידך, עבדים ושפחות. אז בזמנה, אדם, כמו שאומרים, היום בזמננו, רבי פלוני, או שאומרים, מר משה, מר פלוני, אז היו רגילים להגיד, אבא פלוני, כמו אצל הרבים, מה היו אומרים, אבו ככה. אז עבדים ושפחות, אין קוראים אותם אבא פלוני ואמא פלונית, דרך השיבוס. כיוון שהם עבודים, לחוב את אותו סיבה שתוזות אמר, שלא יעלו מהם ליוחסים. ושל רב גמליאל, היו קוראים אותם אבא פלוני ואמא פלונית. אמרה, מה זה ליסטור? מה אתה מביא שרב גמליאל לא נהג כדין? לא, משום נחשיב, באמת העבדים של בית הנשיא היו חשובים, ולכן כן קראו להם כך. אומר רב לוזו, מהי דכסיב כן אבורכך בחיי בשמחו אסו קפאי? כן אבורכך בחיי זו קריאת שמע, בשמחו אסו קפאי זה תפילה. ואם הוא עושה את זה, ואם עושה כן, עליו הכתוב אומר, כמו חלב את דשן תסבע נפשי, ולא עוד, אלא שנאכל שני אוילומים, אוילומה זה ואוילומה בו, שנאמר וספתי רננות, משמע שתי עולמות יהל אל פית. רבי אלעזר בוסר למסיים צלויסי, אחרי שמכאן עד סוף הפרק, הגמרא מביאה, כמעט עד סוף הפרק, הגמרא מביאה כל מיני תפילות שהתפללו התנאים והמורים אחרי התפילה. אז רבי אלעזר בוסר למסיים צלויסי אומר רוחי, יהי רצוי מפניך השם אלוקינו שתשכין בפורינו, פורינו זה בגורל שלנו, אהבו ואחבו ושולם וריוס, ותרבה גבולנו בתלמידים, ותצליח סופינו אחרית ותקווה. זאת אומרת שיהיה לנו אחרית טובה שנראה את מה שקיווינו. ותוסים חלקנו בגן עדן. ותקננו בחברתוי. וייצא אותוי בעולמכו. ונשכים ונמצא, כשאנחנו נקום בבוקר, נמצא ייחול לבבינו להירו את שמכו. לא שיתגבר עלינו הירו, יצררה בהירו בלילה. ותבוא לפניך קוירס נפשנו לטוי, ומה הכוונה? קורת נפשנו, אומר רש"י, סיפוק צורכנו וקורת רוחנו. רבי יוחנן מוסר למסיים צלוי סום ארוך, ירוצה מפניך השם אלוקינו, שתציץ בבושתנו, ותביט ברעתנו, הכוונה תדע ותיתן לבך על הרעות שבאות עלינו, וממילא ותתלבש ברחמך, ותתכסה בעוזך, ותתעטף בחסידותך, ותתעזו בחנינותיך, ותבוא לפוניך, מלסטוב חובן וסונוסך. רב זי רבוסר למסיים צלוי סום ארוכי. יאי רוצו עם לפוניך, השם אלוקינו שלא ינחתו ולא ינבוש ולא ניקול עם אבוסינו. אז מה ההבדל בין בושה לכלימה? בושה זה שאדם מתבייש אפילו מעצמו, וכלימה זה שמישהו אחר מבייש אותו. אז לכן, אומרים לו, ינבוש בו אלוה מהזה, ולא ניקול עם לא אלוה מהבו. בו אלוה מהזה. אדם עוד יכול להתבייש מעצמו, אבל בואי לו מהבור, גמרנו, מעצמו הוא כבר לא יכול להתבייש, לא יהיה כפורת, אלא מה? יהיה לו כלימה מהמצב שלו, מאחרים. אז זה מה שמתפללים לנבש ולא ניקולה. מה זה מאבויסינו? שלא יהיה לנו בושה מאבויסינו כשנעלה ונפגוש אותה. רב חייא בו סלמאס לא מארוכי, רוצים מפניך השם אלוקינו, שתתרוס חומונוסינו, ואל ידווה ליבנו, ואל יחשכו עינינו. רב, בוס על צלוי סם ארוכי, ירוצה מפניך השם אלוקינו שתיתן לנו חיים ארוכים, חיים של שולוים, חיים של טויבו, חיים של ברוכו, חיים של פרנוסו, חיים של חילוץ הצומויס, חיים שיש בו מירס חית, חיים שאין בו מושא וכלימו, חיים שלא שווה חובוי, חיים שתאיבונו אבסטירו וירס שומיים, ואחד עשרה, חיים שתמלא אילונו אסכול משל אסליבנו לטויבו. עכשיו למה פעמיים מירס חית וירס שומיים? אז פשט אחד, קודם כל עירס חייד, שזה עירס אוינש. אחר כך עירס שמיים, זה אחרי שזוכים לאבס טוירו, אז זוכים כבר לעירס שמיים, שזה עירס הרוי ממוס. אבל יש עוד דבר שאומרים,
שקודם כל יראס חטא. אבל אחרי שבן אדם כבר זוכר לו אישו וחובוי, צריכים יראס שמיים חדשה לגמרי. רבי בוס אצלו איסו המערוכי, יירוצה מפנוך השם אלוקינו ואלוקי אבותינו, שתצילנו מהזי פונים ומהזוז פונים. אומר רש"י, הזי פנים שלו יתגרו בי, והזוז פנים שלו יוציאו עליי לעז מהמזיוס. מאדומרו, מפגרו, מייצרו, מחוברו, משוכנרו, מסוטן המשחיס, מדין קושה, מבעל דין קושה, בין שהוא בן בריס, בין שאינו בן בריס, אומר רש"י שהוא לא מעול. ואף אגב, זה קיים מקיצוצי על ידי רבי, שלרבי היו אנטוניניוס, היה מעמיד לו שוטרים שלהקות ולהינקן בכל מי שמפריע לו. בכל אופן רבי היה מתפלל את התפילה הזאת. רב ספרי בוס אצלויסו המרוכי, ירוץ מפנוך השם אלוקינו, שלשים שלום בפמליה של מעלו. מי זה פמליה של מעלו? אומר רש"י, זה חבורת שרי האומות למעלה. שכשהשרים של מעלה יש תיגר ביניהם, תכף יש קטטה בין האומות. ובפמליה של מעטו אומר רש"י שזה חבורת החכמים. ובין התלמידים עוסקים את הירוסכו. בין עוסקים לשמע, בין עוסקים שלא לשמע. וכל העוסקים שלא לשמוע, ירוצו שיהיו עוסקים לשמוע. וכמובן מדובר בשלא לשמוע כזה לשם כובד, לא לקנטר. שבסופו של דבר זוכים לבוא וללמוד לשמוע. עד כאן. דף תזיין.